סרט העלילתי הטוב ביותר הולך ל... אסיפה רמליה, סופת חול. זה היה אמור להיות הרגע הכי חגיגי בשנה האחרונה שלנו. האירועים האחרונים קצת העיבו עליו וקשה לי לשמוח. למזלי, יש לי משהו מהמוכן, אז אני אקרא אותו. אסתי ואני מודים לכם, חברי האקדמיה, על הבחירה בסופת חול. תודה רבה לכל השותפים שלנו. רמי יהושע, ליאון ומשה אדרי, יגאל מוגרבי, גיורא עיני וקרן רבינוביץ', זיו נווה וקרן גשר, תודה לכולכם, רק בזכותכם הדבר הזה קרה. תודה רבה לצוות ההפצה המסור והמקצועי של יונייטד, בראשות לירון אדרי. תודה לצוות יחסי הציבור המדהים בראשות חנה בירן. תודה גדולה גדולה לכל המשפחות הבדואיות שאירחו את צילומי הסרט, ובעיקר לעתיה, על נדיבותו הרבה, אנחנו כולנו מאחלים לך החלמה מלאה. תודה ענקית לצוות האדיר שנתן את הנשמה, ולרובה, למיס, הייטם ואנסמבל השחקנים המרגשים כל כך. תודה. יותר מכל, תודה רבה למי שהכניסה אותנו אל תוך חייה לפני כמעט 4 שנים, ואנחנו ממאנים לעזוב מאז. מי שחלמה את הסרט המדהים והמצליח הזה, לא ויתרה על מילימטר מהחזון שלה. למען האמת לא ראינו שום סיבה לבקש ממנה לעשות זאת. התסריטאית והבמאית שגם אנחנו, גם השחקנים וגם הצוות, האמנו בה והלכנו איתה עד הסוף. אילית זקצר. בניגוד למה שראיתם פה בחצי שעה האחרונה, בצילומי הסרט עברנו חוויה מאוד ייחודית. צוות יהודי-ערבי, יחד עם שחקנים שכולם ערבים, התארח במשך כמה שבועות ב4 כפרים בדואים, והכל בהרמוניה מלאה. תלכיד מרוכז של שפיות והערכה ואהבה בלב אזור מוטרף שאוהב לסנוע. אולי באמת אפשר גם אחרת. הצופים בבית, הסרט סופת חול מוקרן כבר בבתי הקולנוע. אל תתעכבו, לכו תראו אותו, הוא סרט מקסים, אבל זה לא רק הסרט הזה. זו שנה נהדרת לקולנוע הישראלי, כל המתחרים שלנו וגם סרטים שלא נכנסו לחמישייה, הם סרטים מצוינים. לכו השנה לראות קולנוע ישראלי, יש לנו קולנוע מדהים. תודה רבה. אני רק רוצה להגיד שכמו שחיים אמר, הסרט הזה נעשה כמשפחה, היינו צוות של יהודים, ערבים מוסלמים, ערבים נוצרים ובדואים ביחד, ואף אחד לא היה אכפת לו לסט מי בא ומי, מה האמונה של אף אחד, מה הדת של אף אחד, מה המוצא של אף אחד, אף אחד לא זכר וזה לא עניין אף אחד, היינו משפחה אחת. והרגע הזה מצד אחד מרגש ומדהים, מצד שני עצוב לי, אני אוהבת אתכם, הלוואי שהייתם פה, כואב לי, אני הולכת לבכות. לפחות בשביל התמונה, אפשר? בואו נעשה את התמונה שם, הם לא רוצים לעלות ואני מכבדת את זה. תודה, תודה. אני אוהבת אתכם כל כך.
כל כך. תודה רבה לכם. ותודה רבה לכם.